היוש לכולם! זה רשמית חשיפת קול. זה מרגש. אז קודם כל תודה רבה על 50 עוקבים, זה כך מובן מאליו. באמת אתם אלופים ברמות האלה. קודם כל, מה זה אומר שנויה לי? שנויה לי זה אומר, זה שילוב של השמות שלנו, כאילו אין מה לעשות, מה נכתוב שאני נויה ולירי, אז זה באמת מה שזה עושה, כן. אני לירי. אני נויה. אני שני. ואני נויה. בעצם אני ולירי אחיות. ואני הבטונה. אבל אני תאומה של נויה. ושל לירי גם, אבל תאומה שגדולה ממנה בשנתיים. אבל זה לא עושה פה איזה שוויון בינינו וזה נכון. אני ושני, האמת שאנחנו נולדנו, אני נולדתי יום אחרי שני. כמה שעות? כן, כמה שעות פשוט כאילו זה עבר 12. הם בכיתה ו' ואני בכיתה ד'. כן. טוב. אגב, אנחנו ממש בקרוב נעשה שידור חי גם. מחר אנחנו הולכים לעשות שידור חי. טוב, אתם רוצים גם להגיד משהו? כן, אנחנו פשוט, אתם לא מבינות כמה קשה אנחנו עבדנו על זה, ואנחנו ממש מקוות שתשתפו איתנו פעולה. שיהיה לנו הערכה. כן. שבאמת נגיע סוף סוף ל100 עוקבים מנויים. אני לא יודעת מה איתכם, אני מאמינה שנגיע, כי יש לנו אם נגיע עוקבים. ל100 עוקבים אנחנו נעשה יש עוגה. לנו פשוט עוקבים מטורפים, כי אנחנו נעשה עוגה כמו של עומר לוי. ואולי חשיפת כן. פנים. כמו של עומר לוי. חשיפת פנים לא, אנחנו של נעשה 100. בקרוב. של 100 עוקבים, זה פשוט עוגה אחת. אנחנו גם אולי נעשה בקרוב חשיפת פנים. טוב. ואנחנו מה זה מתרגשות גם לעשות שידור חי סוף סוף. 50 עוקבים. יש לנו כבר מלא סרטונים ותכנונים מדהימים בשביל ש... תכתבו לנו דברים בתגובות, אנחנו עונות לכולם. כן, אנחנו תמיד זה גם... מאוד מרגש אותנו שיש תגובות, אנחנו קוראות הכל. תקשיבו, כל יום, אם אתם עושות תגובה ואתם שואלות שאלה, אנחנו תמיד עונות. זה בחיים לא קרה שלא ענינו למישהו. אנחנו גם, אם יהיה משהו רלוונטי, אנחנו נוכל אפילו לענות בסרטון. כן, אתם גם יכולים לכתוב לנו איזה סרטונים אתם רוצים, כי באמת אף פעם אין לנו באמת הרבה, ואנחנו חושבות על זה המון. עוד מעט נגמר לנו, אז נראה לי נעשה אבל חלק 2 כי כיף. ובשיעור חי ממש נוכל לדבר, ואתם תכתבו תגובות. אנחנו כבר... אני לא בטוחה ששמעו, בשידור החי אנחנו נוכל באמת לדבר ולעשות תגובות, שתכתבו תגובות ויהיה ממש כיף. כן, וזה ממש הולך להיות מחר בערב, וזה כיף. אולי לפני, כאילו בטח תבואו ללחץ. בואו נראה מה יהיה לנו ב-2025, זאת אומרת השנה. כל כך קשור. דבר ראשון, אנחנו לא הולכות לעשן סיגריה בחיים. אתם הולכים לאהוב אותנו. מה שאהוב עליכם, זה מעניין. מה? מה קורה פה? אומייגאד, נראה ממש... טוב, בואו נראה. ביי, תעברו לחלק 2.